משמעות החיים. יכול לתת לו משמעות החיים, היא לתת לו תשובה. אבל אם אתה זוכר איך הוא התחיל את השאלה, הוא אמר, אני רוצה לדעת למה העולם נברא, ויש לי כבר את התשובה הזאת ואת זאת ואת זאת, אני לא רוצה תשובות כאלה, אני רוצה, התשובות האלה לא מספקות אותי, אני רוצה לתת לי תשובה שהיא משהו אולטימטיבי. אמרתי לו, אוקיי, אם התשובות הרגילות לא מספקות אותך, אז אני לא רוצה למרוח אותך בעוד תשובה שלא מספקת אותך, בוא נראה אם בכלל השאלה קיימת, ואז אולי לא תהיה שאלה. הכל תלוי מהזווית, למה? כי יכולנו לנהל דיון שלם, תשובות ופילוסופיות ודיונים, אבל ברגע שמישהו אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת, אז אומרים לו, תקשיב, בשביל תשובה מוחלטת, אין תשובה מוחלטת, ואז זה לא תשובה, להגיד אין תשובה זה לא תשובה, כי זה לא כל האמת, אז אומרים לו, בוא תראה שגם אין שאלה. אתה יודע, אם אני אתייחס לדיון שהתקיים כאן... קודם? כן, בחלק הראשון, ואני אנסה לקבל ממנו תשובה, למה? לשאלה שאופיר שאל. אוקיי. אז התשובה, כמו שאני הבנתי אותה, היא בעצם לא בטוח שיש מקום לשאלה כזאת, כי יש ספק בכלל בעצם קיומנו. נניח, הבנת משהו בכיוון. ברור. יש ספק בכלל שאופיר קיים, שאבנר קיים. דיברתי בשנייה הפסקה שהספה הזאת קיימת. לא. יש בכלל ספק ש... כי הגענו בסופו של דבר לאיזשהו מקום שאומר, היש והאין, הם חד הם, חד הם, ומבחינתי אתה הלכת למקום בכלל שהמוח התפתח. אז מה אתה בא להגיד בזה? כי ברגע שהוא התפתח והגיע ליש והאין, מפה מתחילות השאלות, ולא יכול להיות שתהיה שאלה שאין לה זכות, שאין לה בסיס הגיוני להישאל. אז מה אתה בא לומר בזה? הבנת נכון, מה אתה בא לומר בזה? אני מבחינתי... עוד פעם, תקשיב, תקשיב. שאין לזה תשובה. אבל זה מה שאני אמרתי לו. שאין לזה תשובה. אבל גם אין שאלה. אני לא מסכים. אני לא מסכים. מה אתה לא מסכים? שאין לזה שאלה. כי ברגע שמתקיים במוח שלנו יש ואין, מפה יש אין סוף שאלות. על כל מבט, על כל מגע. על כל מפגש נוצרת תקשיב, שאלה, תקשיב, יש תקשיב, מהן, תקשיב. זה בסיס לשאלה. תקשיב, בן אדם קם בבוקר, אוקיי? יש לו שאלה. עכשיו, כשאתה שואל את עצמך שאלה, מה המוח שלך עושה? לפעמים הוא מחפש מה התשובה, לפעמים הוא בודק האם השאלה נכונה. לדוגמה, המוח שלך אומר לך, תגיד לי, מה אתה הולך לאכול? לפעמים המוח אומר, טוב, בוא נראה מה הולכים לאכול. לפעמים המוח אומר, רגע, אבל כבר אכלתי, לא? נכון? לפעמים המוח רץ למצוא תשובה, לפעמים אומר, רגע, מי מרשה שאלה נכונה? לא תמיד, אמת או לא אמת, אתה מבין את הדוגמה? נגיד שהמוח אומר למישהו, מה אתה רוצה לאכול בצהריים? אז פתאום המוח אומר, רגע, מי מרשה שאני צריך לאכול? בצד שני, יכול להיות שהמוח יגיד, רגע, מה האפשרויות לאכול? זאת אומרת שלפעמים אינטואיטיבית אתה שואל מי מרשה שאלה נכונה, לפעמים אינטואיטיבית אתה מחפה תשובה, עד כאן הכל טוב ויפה. איפה מתחיל מה שאני אמרתי? אני אמרתי, תקשיב, אם אתה אומר, אני לא רוצה תשובות, אני רוצה תשובה מוחלטת, החלטית, שכשאני אגיע אליה אני אהיה בטוח שהיא נכונה, ושאני לא יוכל לשאול מי אמר שהיא נכונה, וכשאני אגיע אליה יגמרו לי כל השאלות וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה אני אמרתי לו? אם זה מה שאתה מחפש, זה הפתרון. עכשיו, יכול להיות שהוא יגיד לי, תקשיב, אי אפשר ליישם את הפתרון, אוקיי, אז אל תצפה לתשובה מוחלטת, זה הכל. אין לי בעיה, אל תצפה לתשובה מוחלטת. אבל שתבין שבשביל מוחלטת צריך ללכת לשם. עכשיו, אם אתה בטוח שאתה לא יכול ללכת לשם, אז אני אומר לך, אתה גם לא יכול למצוא תשובה מוחלטת. זה הכל. אני מסכים איתך לכל מילה. כאילו, אני מנסה לומר, כי בהנחה שרצית תשובה מוחלטת. אי אפשר ללכת לשם. אוקיי. וברור לי מאידך שאני אשאר מרגע הזה עם שאלות. תשובה מוחלטת אני לא אקבל, זה ברור, אני מסכים איתך. זה מה שברור לך עכשיו. זאת אומרת, תעצור. לא יוצר שהבנת את כל מה שדיברנו קודם, והבנת שכל זמן שהמוח מבדיל בין יש לאין, אז תמיד תהיה לו איזו שאלה, אפילו אם הוא יגיד אין, יגישה למה אין, ואם יגיד יש, יגיד למה יש. אם הבנת את זה, ואתה מניח או מבין שאתה אף פעם לא תוכל לא להבדיל בין יש לאין, אז כנראה שתמיד תהיה שאלה. שזה גם בסדר. אלא מה? לא יוצר שיום אחד, פתאום הרצון שלך ישגע אותך, יגיד, תקשיב, אני לא מקובל, אני חייב לצאת מהשאלות. חייב. אז אתה צריך להגיד למוח שלך, אתה מוכן לצאת מה יש ואין? אם הוא יגיד לך, לא תגיד לו, אז מה אתה רוצה? ויכול להיות, תיאורטית, שיום אחד המוח שלך ישגע אותך, יגיד לך, תקשיב, אני לא רוצה יותר את השאלות האלה, ואז אולי פתאום הוא אומר, יגיד, וואלה, אני מוכן לבדוק, אולי אני יכול לצאת מהאש בהם. יכול להיות. אתה יודע, אליעד, זה אופטימום. אתה הבנת מה אני אומר? ברור, אבל זה אופטימום.
אתה מתאר מצב איזשהו אופטימום, אופטימום שלדעתי כל אחד ואחד מאיתנו ישאף אליו. להגיע למצב של... כל אחד גם שואף אליו, השאלה כמה שואף אליו. עכשיו ברגע שאני יודע... איך יודעים כמה אתה שואף? לפי כמה שאתה מוכן לשלם. איך יודעים כמה אתה רוצה משהו? תמורת כמה אתה מוכן לוותר למענו. נכון. אם מישהו אומר, אני מאוד מאוד רוצה להגיע להיות אלוהים, אבל אני לא מוכן לוותר על מי שאני, אני לא מוכן לוותר על להיפגע, אני לא מוכן לוותר על זה, לא מוכן לוותר על זה, אז הוא לא כל כך רוצה, רוצה ולא כל כך רוצה. כולם רוצים את זה. השאלה, האם מה רוצה את זה, הוא יותר חזק מה אני רוצה עוד משהו. יש, אני מאוד רוצה להבין הכל, אבל אני גם רוצה להיות בטוח שאני אשמור על השפיות שלי, וגם להיות בטוח שככה, וגם בטוח שלא. כל מה שאתה אומר גם, הוא נכון, כל מה שאתה אומר הוא נכון מבחינתי באופן חלקי. ולמה באופן חלקי? כי אנחנו יודעים, ברמת ההבנה שלנו, אנחנו יודעים שזה לא תלוי בכמה אנחנו רוצים להגיע לאותה. אתה יודע. אני לא יודע, אני מוכן להשקיע המון, המון, את כל זמני, המון או הכל, המון או הכל. כדי להגיע למקום, הכל, הכל, הכל. כדי להגיע למקום של האין. ויש לבטל אותו. אני מראש יודע שאני לא אגיע לשם, זה לא תלוי, אני לא אגיע. איך אתה יודע? תקשיב לי, תקשיב. חוץ מלהגיד, אני יודע שאני לא אגיע, אתה יכול להגיד עוד משהו? זה מצב שבו המוח, זה מצב שבו המוח נקי, לבן, בהיר. חוץ מלהגיד, אני... שקט, לא חושב, לא מרגיש, מין... חוץ מלהגיד... אולי נינוח, כן. חוץ מלהגיד... אני יודע שאני לא יכול להגיע לשם. יש לך עוד איזה משהו להוסיף על זה? חוץ מגיד, אני יודע שאני לא יכול להגיע לשם. מאוד הייתי רוצה להגיע. אוקיי, עכשיו לא, על זה שאתה לא יכול להגיע לשם, יש לך הוכחות שאתה לא יכול להגיע לשם, יש לך הוכחה מתמטית שאתה לא יכול להגיע לשם. לא. קראת בספרים שאי אפשר להגיע לשם, ניסית להגיע לשם ולא הצלחת. חוץ מלהגיד, אני לא יכול להגיע לשם. יש עוד משהו שיש לך איזה מידע למה אי אפשר להגיע לשם? לא. אז זאת אומרת, זה אמונה. בדרך כלל. אז זה אמונה. אז אתה מאמין שאי אפשר להגיע לשם. גם אמונה, גם אמונה. וגם אמונה. וגם הערכה. הערכה שאינה מחויבת, פירושו אמונה. מסכים, אני מסכים איתך. זה אמונה בצורה הזאת. וגם השערה חזקה מאוד, שזה גם אמונה, וגם הבנה מאוד גדולה, רק שלא בטוחה. אתה יכול להציע לי משהו אחר? כן. תציע לי, תפדל. לנסות. אבל מה שאני אציע לך, אמרת שאי אפשר. לא, אני קשוב. נכון. שאלת מה אני מוכן לעשות, המון. הנה, אז הנה, תכף, תעשיין, תכף כמו נושא. מה האמת? האמת היא שבאופן יחסי לבוא למישהו, להגיד לו, תקשיב, אתה יודע, במוח שלך יש תהליך בסיסי ביותר, בוא תלך לפניו. איך אני אגיע לשם, מי יגיע לשם בכלל? איך זה בכלל לא הגיוני שזה אפשרי? או כמעט לא הגיוני. אלא מה? שאם אתה באופן יחסי תיקח תהליכים שקורים לך במוח, ותתחיל להיכנס אליהם פנימה. ופתאום אתה תתחיל להיות מודע לדברים שקורים לך במוח יותר בפנים, יותר בפנים, יותר בפנים. אתה פתאום תגיד, רגע, אם הגעתי לזה, אולי אני יכול להיכנס עוד אחד פנימה. אולי אני יכול להיכנס עוד אחד פנימה, עד שתגיע גם לשם. אתה נעשה נכון שפעם ראשונה שאתה בא, אומרים לך, תגיע לשם, איך אני אגיע לשם, מי יגיע לשם? אבל אתה צודק, זה רחוק. אבל אם אתה תיקח דברים קטנים, נגיד, אתה מאשן, למה אני רוצה לאשן? לא, אתה תתחיל דברים קטנים. תתחיל משם הבסיס. פתאום תגלה איך עובד המוח שלך, ואיך זה, ואיך זה, ואיך זה, ואיך זה, ואז לאט לאט תיכנס פנימה. אתה מאמין שאפשר להגיע לשם? כן. ואני יודע שאתה לא יודע שאי אפשר להגיע לשם. כי לוגית אפשר להוכיח שאי אפשר להוכיח שום דבר בוודאות, ומאחר שאי אפשר להוכיח שום דבר בוודאות, זה אומר שאתה לא יכול להוכיח שאי אפשר, ומאחר שאתה לא יכול להוכיח שאי אפשר, זה אומר שאתה תמיד תמשיך לרצות. מה אני אמור לעשות? להתחיל מהדברים הבסיסיים. כמו מה? אז בוא נראה, מה לאיפה אנחנו רוצים להגיע? למקום של ביטול היש והאין. יפה, מה הוא מייצג? את נקודת ההתחלה. נקודת ההתחלה. מסקנה, אם אתה רוצה להגיע לנקודת ההתחלה האולטימטיבית, אתה צריך לשם כך להתחיל להגיע לנקודת ההתחלה היחסית. לדוגמה, תהליכים שאתה עושה, נגיד מה אתה שותה עכשיו, נגיד? קפה. יפה. אתה צריך להגיע לנקודת ההתחלה של פעולת הקפה. מה להתבודד? מה גורם לי לשתות קפה? למה אני אוהב קפה? לישון, לבדוק, להגיע לנקודת ההתחלה. עכשיו תגיע לנקודת ההתחלה הזאת, אחר כך תיקח עוד הרגל שלך. תחזור... סיגרות. סיגרות, תגיע לנקודת ההתחלה של הסיגרות. למה אני מעשן סיגרות? עכשיו, הרבה יותר קשה להגיע לנקודת ההתחלה של היש והאין, מאשר של הסיגרות. אתה מבין, כי הסיגרות יותר קרוב אליך יחסית.
עכשיו, אני אומר, אם אתה תתחיל להתרגל, לחזור לנקודת ההתחלה, אז אתה כל פעם תיכנס התחלה, ואז ההתחלה של ההתחלה, ואז ההתחלה של ההתחלה, ואז ההתחלה הראשונה. אבל תתחיל בהתחלות קטנות. יכול לתת לו דוגמה ככה עם הסיגרות? תראה, אני אתן לך דוגמה, יש דברים בסיסיים, נגיד לדוגמה, אני רואה בחושים שלי משהו, אני זוכר משהו, זה דברים מאוד בסיסיים. אבל גם כדי לפרוץ אותם, יש לפני כן עוד מסלול. קודם כל בכלל תראה למה אתה מאשם בכלל. למה אתה מעדיף את זה ולא את זה, דברים בסיסיים. אליעד, אתה לא יכול להשוות ההבנה וחזרה לתחילת תהליך של עישון סיגריה, אתה לא יכול להקביל אותו ליום הולדתי. למה אני לא יכול? אני לא יכול, אני לא יכול להיות שם. למה אני לא יכול אבל? אני לא יכול, אולי אתה יכול. לא יודע, אמרת שאני אשמח מאוד לבוא איתך לדרך, לצאת איתך לדרך, שתבטיח לי שגם אם אני לא אגיע ל-100% נקודת ההתחלה, שאני אגיע ל-50%. דייני. ב-32%. יש כאן תהליכים פיזיים, יש כאן תהליכים רוחניים, יש כאן תהליכים מנטליים, יש כאן את כל התהליכים שחוויתי 51 שנה, אתה רוצה שאני אלך לתחילת הדרך, אנקה אותם? תקשיב. סיגריה אני עכשיו אנסה להבין, ואולי אני אלך להתייעץ ואני גם אקבל החלטה שבנקודת המוצא עשיתי טעות כזאת או אחרת, והנה בוא ניגע בה, וזהו, אני מפסיק לעשן ונגמר הסיפור. הוא לא אמר להפסיק לעשן, הוא אמר לבדוק את זה. כדי להבין ולנקות. להבין ולנקות לנקודות המוצא. הוא אומר לך, תלך לנקודת המוצא. בוא נלך לנקודת המוצא ביום היוולדי. תקשיב לי רגע, גם יום היוולדך זה עוד מאוחר מדי, אנחנו צריכים לחזור עוד הרבה קודם, אבל תקשיב משהו אחר, תקשיב. אם אין לי אינטרס בסיפור... זה כנראה בלתי אפשרי. יכול להיות. תקשיב, אם לי היה אינטרס בסיפור, אין לי אינטרס, הייתי צריך להתחיל לשכנע אותך. אני מבחינתי, אל תלך בכלל, תגיד, זה לא אפשרי ותשאר פה, מה אכפת לי? אני רק מסביר לך שאני טוען שיש. אמרתי לך, מה לעשות? אם אתה אומר שזה לא אפשרי, בגלל בסדר. אני לא אכפת לי, לא אפשרי. אכפת לי אם זה אפשרי או לא אפשרי. מבחינתי, לא אפשרי. מה האינטרס שלי בסיפור? מה אכפת לי? תשאר פה. אמרתי לך, כיוון, הוא אומר שהוא רוצה. אמרתי לו, יש לשם, סע לשם. אתה אומר, אין אפשרות. אוקיי, תשאר פה. הכל בסדר. אתה יודע, הניסיון הזה זה להבין את הבריאה. הניסיון ללכת לנקודת ההתחלה זה להבין את הבריאה. תדע לך שהניסיון להגיד שאי אפשר... זה להבין את הבריאה ונדמה לי שאף אחד לא יבין אותה. תדע לך שגם הניסיון להגיד אי אפשר להבין את הבריאה זה גם כן התיימרות. התיימרות? להגיד אי אפשר... או צנעה וענווה. לא, זה גאווה מאוד גדולה. להגיד אי אפשר זה נובע מגאווה. רק גאוותן שחושב שהוא מבין את הבריאה, רק הוא יגיד אין אפשרות להבין את הבריאה. מה, אתה עליהם שתגיד שאין אפשרות? ההפך. מי אני כדי להבין את הדבר העצום הזה? מי אתה כדי להבין? אני זהיר אלפין, אני כזה קטן, איך אתה אומר שאני גאוותן? מי אתה כדי להחליט אם אפשר או אי אפשר? אתה מתיימר לטעון שאי אפשר. אני לא מתיימר. אתה אומר אי אפשר, עוד יותר גרוע. אני מתייחס לידע שיש לי בראש. בסדר, והוא לא מוכן, אתה יודע הכל. אני לא מייצג את היכולת שלה או שלו. אתה יודע הכל, אתה יודע הכל. שלי להבין, אני לא מבין. אתה יודע הכל. לא, נכון. אתה רחוק מלדעת הכל. אתה יודע בסך הכל 3% מהמידע שקיים, נכון? ואיפה 3%? לא 3%. כמה? 5%, 6%? מה פתאום? אוקיי, מה שאני אנסה לומר, זה אם באמת יש לך ענווה אמיתית, לא דרווין, לא של דרווין, אם באמת יש לך ענווה אמיתית, אז תגיד, על סמך מה שאני יודע ואני לא יודע הרבה, נראה לי שאי אפשר, אבל יכול להיות שאפשר. אבל שתבין, להגיד אי אפשר, גם זה גאווה. מי אתה שתחליט שאי אפשר? אולי כן אפשר. תבין משהו, תבין. כל מי שנוקט עמדה, זה נובע מגאווה. יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון, אבל נקיטת עמדה פירושו גאווה. להגיד, אפשר. מי אמר, אולי אי אפשר. להגיד, אי אפשר. מי אמר, אולי כן אפשר. תבין עכשיו, אני אומר שלהגיד אי אפשר, זה גם כן גאווה. איך אתה החלטת שאי אפשר? רגע, ואם אני אומר לך אפשר ואני מוכיח... נגיד שאחד אומר לי... אני אומר לך אפשר ואני מוכיח לך, זאת גאווה? בכל דבר בעניין זאת גאווה? לא, כי זאת האמת, זאת אמת. אבל אתה יכול להוכיח שאי אפשר? אתה לא יכול להוכיח שאי אפשר, אתה אומר... אני לא יכול. איך אתה יודע שאתה לא יכול? אולי אתה יכול ואתה לא יודע לאפשרות זאת. ילד קטן יודע שהוא יכול, שכשהוא יהיה גדול הוא יכול לעשות הרבה דברים? אז למה אתה נכנס את זה לגאווה? ההתיימרות... לנקוט דעה כמוחלטת, בלי שיש לה ביסוס של הוכחה, זה גאווה. זה כמו להגיד, אני אלוהים, אני אגיד לך מה האמת.
קרה פעם שראית ילד קטן, שאמר, אני לא יכול, אין לי אפשרות, ואמרת לו, תראה, שאתה תוכל, אתה תגדל, אתה תוכל. אמר, לא, אין אפשרות, לא יכול להיות שאני אוכל. הוא גדל, והוא יכל לעשות את זה. זה בסדר, זה בסדר. אבל לא בטוח שהוא לא יכול. אני לא מצליח להבין את הממשק בין אמירה שבאה ממקום של מוגבלות שכלית, אינטליגנטית, שמעידה על מצב שבו אני נמצא. אבל זה לא אומר, לדעתי, אני מוסיף שלדעתי, אין אפשרות להבין. אבל זה לא האמת, אתה מפספס פה משהו בסיפור. איפה זה מתחבר לגאווה? כי אתה מפספס פה משהו בסיפור. כי מה האמת? אם באמת היית חושב שדעתך היא מוגבלת וכו' וכו' וכו', אז גם לא כל כך היית בטוח שאתה לא יכול. יש תחומים שאתה לא מבין בהם, ושאתה יודע שאתה לא מבין בהם, נכון? נכון? נגיד, להרכיב מטוסים אתה מבין? אתה לא מבין. ואם עכשיו הייתי שואל אותך שאלה על הרכבת מטוסים, היית אומר אפשר או אי אפשר? או היית אומר לא מבין בזה? לא מבין, אבל אני יודע שאפשר. לא. כי העובדה, המטוסים מורכבים. לא, אם הייתי שואל אותך שאלה על הרכבת מטוסים, האם אפשר להרכיב מטוס כזה עם מטוס כזה ביחד? אתה שואל שאלה, מציא שאלה. לא יודע. לא יודע ולא יודע, נכון? לא יודע, יכול להיות שאפשר, יכול להיות שאפשר, נכון? כמה אחוז סיכוי שאפשר, כמה אחוז סיכוי שאפשר? אם אתה צריך להאמר? מה אומר? 50-50. 50-50 בדיוק. עכשיו, אתה מבין את הבריאה, את המוח, את העולם, את היקום, אתה מבין את כל זה? לא. יפה. עכשיו אני שואל לך שאלה פילוסופית. מה לדעתך הסיכוי שבאדם יכול להבין את כל זה? עכשיו, בשביל לדעת אם יש סיכוי להבין או לא, בשביל זה צריך להבין בזה. איך המוח עובד, מה המגבלות שלו, למה שהוא יכול להבין, למה שהוא לא יכול להבין, האם הוא מוגבל להבין, האם הוא לא מוגבל להבין, צריך להבין את כל זה. עכשיו, אתה לא מבין בזה. אז למה אתה אומר אי אפשר? ביותר מ-50% סיכוי. אתה הבנת מה אמרתי? כן, לא. אתה חושב שאתה מבין איך המוח עובד? אתה מבין איך המוח עובד? לא. אתה מבין מה המגבלות שלו ב-100%? לא. אתה מבין האם יש מגבלות אם אפשר לפרוץ אותם? לא. אתה יודע מה הגבולות של המוח? לא. אתה יודע מה יכול בן אדם להגיע אם הוא עושה ככה וככה? לא. אתה לא יודע הרבה דברים. אז למה שואלים אותך, המוח האנושי, האם הוא מסוגל להבין הכל? לא, זה אין אפשרות. למה אין אפשרות? אני לא יודע. כמו על המטוסים, לא יודע. אז אני רוצה לומר לך מה לדעתי. לדעתי, אני עדיין בשלי שכנראה, מה הבנת אותי? עד רגע הזה, לדעתי, אף אדם לא מבין את הבריאה. אבל זה גאווה. מי אתה שם תחליט? גם אם זאת אמירה גאוותנית, כי אם מישהו היה עד רגע הזה מבין את הבריאה, הוא מן הסתם היה מפרסם את הבנת הבריאה, והיה נותן תשובות לכולם. למה שהוא יעשה כזה דבר? עד רגע הזה זה לא קרה, אלא אם כן. למה שהוא יעשה כזה דבר? בדרך אמונה. אבל למה שבן אדם שמבין הכל, תגיד, אתה מבין איזה טענה מטופשת, אתה מבין? כאילו, לא יכול להיות שמישהו ימציא חשמל, כי אם הוא ימציא חשמל, לא היה מוכר לכולם חשמל. אתה יודע שיש אנשים שעושים הרבה כסף ולא מספרים לאחרים איך הם עושים את הכסף? אז מה זה אומר? אם מישהו היה לו פטנט איך לעשות כסף, הוא צריך לספר לכולם. למה? מי החליט? אולי הוא לא רוצה לספר לכולם. זה באמת הוכחה. אתה אומר, שום בן אדם לא הבין, כי אם הוא מבין מה מגלה לך, הוא לא רוצה לגלות לך. אמר, אני הבנתי, לא רוצה לגלות לאף אחד. לא יכול להיות. אפשרות. נו, אז למה אתה מחלט את ה... לא יכול להיות שמישהו הבין, כי מישהו המבין הוא מסביר לכולם. אפשרות, יצאתי מנקודת... אגב, אני שאני אומר אפשרות, אני באמת מתכוון, אתה צודק. אז אם הפעם לא נחת יסוד. אתה צודק. אז אולי יש בעולם שלנו 20 אנשים שהבינו, אפילו 38 הבינו, והם החליטו, אנחנו לא רוצים לספר על זה לאף אחד. צודק, אפשרות. יפה. אז בוא נחזור מההתחלה. מה הסיכוי שאתה תבין את הבריאה, את העולם, את המציאות ב-100%, מה הסיכוי? קטן. לך תדע שקטן, מה הסיכוי גדול? קטן, כי אני לא... מה הסיכוי שאתה חושב שסיכוי קטן? אתה יודע מה? 50-50. 50-50. אוקיי. יפה. עכשיו השאלה, למה 50-50? אתה זוכר, מה, אתה תבין את כל הבריאה, את העולם וזה, איך? יש מצב. יש מצב. אוקיי. עכשיו השאלה היא, כמה אתה רוצה להבין את הבריאה? אם אתה רוצה להבין 51%, מצבנו טוב. אם לא, תשאר על ה-50 של אי אפשר להבין. אני כנראה אשאר בה לא רוצה להבין. למה לא? כי נראה לי שאין סיכוי. כי זה 50-50-50 בפה. אני לא יודע אם מתקיימת שלמות. אתה לא יודע אם אתה מתכוון ל-50-50. אני לא יודע אם אני מתכוון באמת. ומה האמת? 91.9999. 99 נקודה. שלא ו-0, 99. טה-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 
מאמין.
אני הבנתי, אני שאלתי למה. לא, לא, ככה אני חושב וככה אני מאמין. אני הבנתי, אני רק שואל למה אתה מאמין בזה. למה? איך שנולדת ישר חשבת שאין מצב שתבין? לא, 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 לא. אז קרה משהו. אתה אומר ברבות השנים. ברבות השנים. מה קרה באמת? מה היה, מה קרה? מה התובנה שגמרה לך בי שאי אפשר להבין? חוויתי מלא חוויות, בין אם ברמה אישית ובין אם ברמת הרדיו סביבי, שגרמו לי להבין שככל שאני אנסה להבין, אני לא אבין, אז אני הרפאתי. ומי החליט שזה נכון? אני החלטתי, אני לא מחליט את ההחלטות שלי על סמך המחשבות והרגשות של המחלון הנחמד הזה. תגיד לי משהו רגע אחד, לפני, תגיד לי משהו, תחזור נגיד 100 שנה אחורה. 100 שנה אחורה, מישהו יאמין שאפשר להגיע לירח? מה הסיכוי שמישהו יחשוב שאפשר להגיע לירח? אם היית לוקח פרופסור לפני 100 שנה, אתה בעולם הכי חכם בעולם, את כל האנשים הכי חכמים בעולם ביחד, אוסף אותם בחדר, אומר להם, אני רוצה להגיע לירח. אומר לך, מה זה שוגע, נכון? נכון? אתה עדיין מתעשה, אתה מביא, שוב אתה מביא דוגמה גשמית. מה הסיכוי להגיע לירח? אתה מביא משהו גשמי? שניתן לניתוח, לחישוב, לבנייה, לתכנון. אולי גם זה גשמי וזה ניתן לניתוח, לתכנון. אלף, לא. אבל זה לא האמת מה שאתה אומר. למה? לא, זה אמיתי. אני אגיד לך למה זה לא האמת, כי כשהוא בא אליהם לפני 100 שנה ואמר להם, אני מתכן להגיע לירח, הם לא אמרו לו, טוב, תראה, זה משהו גשמי שאפשר לנתח אותו. אמרו, אתה משוגע. זה מה לדבר בכלל. כן, הוא יש לקח מטר טלסקופי כזה, מדד מרחקים, עשה חישובים. סרטי תוכניות, בנה מכונה, רקטה, עניינים, כסדה, למדת האטמוספירה, מה מעבר, הכל ניתן לחישוב. הכל ניתן לחישוב. אולי גם זה ניתן לחישוב. לדעתי, ברגע אולי שאני... אולי גם זה ניתן לחישוב. אני, אז זהו, זה בדיוק העניין. אתה לא בדקת את זה. אני לא אוכל לבדוק את זה כנראה. אתה גם לא תוכל לבדוק את זה? כנראה שלא. איך אתה יודע, למה לא? כי חלק מאיתנו, כן. שהוא לא גשמי, שהוא לא גשמי, ברגע שהוא עוזב אותה. מה זה גשמי? חומר. אתה יודע בדיוק מה זה גשמי, חומרי. לא, אתה יודע בדיוק מה זה גשמי. חלק מאיתנו ברגע שהוא עוזב אותנו, שהוא לא גשמי, אנחנו כלום. כלום? כלום. הופכים להיות תולעה ורימה. החלק הלא גשמי הופך להיות תולעה ורימה? הגשמי. הגשמי? גוף האדם, עפר בת עפר. איך זה אבל קשור לעניין? הופכים אותנו תולעים ונגמר. ובינתיים? אתה גשמי או לא גשמי? מה אתה בינתיים? אני שילוב עכשיו. יפה, והשילוב הזה אתה מניח שלא יכול להבין הכל? לא יכול להבין הכל. למה לא? ולהבין שהוא לא יכול להבין. לא יכול להבין את זה. ולהבין שהוא לא יכול להבין את זה, הוא יכול להבין? ברגע שנקודת המוצא היא של... ולהבין שהוא לא יכול להבין את זה, הוא יכול להבין? להבין שהוא לא יכול להבין? כן. ולהיות בטוח ב-100% שהוא לא יכול להבין. זאת אמירה בעייתית, להבין שהוא לא יבין. שאתה אומר אותה. אתה אומר, אני לא יכול להבין הכל, אבל אני יכול להבין ב-100% שאני לא יכול להבין. אני מבין שאני לא אבין, כן. איך אתה יודע, איך אתה מבין את זה? כי רמת המוכנות שלי לנסות להבין את מה שאני לא מאמין שאני אצליח אי פעם להבין, נמוכה, יש לי עיסוקים אחרים. אוקיי, יש לך עיסוקים אחרים. פשוט, כן. יודע את מגבלות הכוח, מבין את מגבלות השכל שלי. מה אכפת לך מגבלות הכוח? לא, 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 הכוח בהבנה, לא כוח פיזי. כן, כן. בהבנה, מרפא. בסוג של חי בשלום. סוג של. עכשיו, מה אני בעצם טוען? אני טוען שאם אנחנו נוכיח לך, אנחנו, זאת אומרת, המציאות, תוכיח לך, על דברים שאתה חושב שאין אפשרות להבין אותם, שאתה פתאום תבין אותם. אתה יודע, פעם לא חשבתי שאני יכול להבין את זה, תראה, פתאום אני מבין, פתאום אני רואה דברים שלא ראיתי קודם. זה איך אומרים, אם האוכל יבוא את האבון. יש בן אדם שלא מאמין שהוא יכול להרוויח איקס כסף. פתאום מקדמים אותו, אולי אני יכול להרוויח, פתאום יפתח לעין אמר, אולי אני ארוויח יותר, אולי אני ארוויח יותר. גם הוא לא חשב שהוא יכול. אותו סיפור לגביך. עכשיו, אני טוען, לא רק שאת סודות היקום אתה לא יכול להבין, אפילו את הסודות של השכן שלך אתה לא יכול להבין. אפילו את הסודות מה עובר לך בראש אתה לא יכול להבין. לא רק מה אלוהים חשב לפני שהוא ברא אתה לא יכול, אפילו מה אתה חשבת לפני שאכלת שזיף אתה לא יכול. תבין, אז אני אומר, בוא תתחיל בלהבין מה עבר לי בראש לפני שאכלתי את השזיף. אם תגלה את זה, אתה אחר כך תעלה טרף. תגיד, עכשיו אני רוצה לראות מה עלה לי בראש, מה עלה למוכר בראש לפני שהוא מכר לי את השזיף. אחר כך
תעלה טרף, תגיד, אני רוצה לדעת מה היה בראש של המציאות לפני שהמציא את השזיף. אתה מבין? כל פעם עולים ברף למעלה. עכשיו, זה נכון שבן אדם שלא מסוגל להרים 2 קילו, אני אומר לו, אתה, אם אתה תרוץ בחדר כושר, אתה מרים 100 קילו. אומר, מי הרי? אני הרי מפה הרים 100 קילו, לא יכול להוזיז את זה בכלל. זה נכון. אבל מה האמת? שכל אחד שהתחיל, שמרים 100, הוא התחיל בפעם הראשונה ב-1, נכון? נכון או לא נכון? כן. והוא שמרים 200 גם התחיל ב-1. נכון. הוא שמרים 300 גם התחיל ב-1. אתה חושב שאחד שירים 300, חשב שיש סיכוי שהוא ירים 300? מאיפה הוא ירים 300? מי ירים 300? איך הוא ירים את זה בכלל? זה בלתי אפשרי בעליל. אלא מה, עובדה שאפשר בסוף. אז זה אתה רואה, אבל תורתית, אם תנסה, תורתית אתה יכול להצליח. עכשיו, זה נכון שבאופן יחסים זה החשוב לך יותר, וגם הייתה לך הדרכה יותר נכונה, איך לפתור בו, איך לגשת לבעיות. תראה, אתה אומר, ניסיתי הרבה שנים ולא הצלחתי. אבל זה כמו בן אדם, נגיד עיוור, שנמצא בחדר חשוך, והוא הרבה שנים ניסה למצוא את האור. והוא לא ידע שהאור נמצא בכלל בתקרה. אתה מבין, הוא חיפש על כל הקירות, והוא לא ידע שהאור נמצא בפנס בכיס שלו בכלל. הוא אומר, אני כבר 40 שנה מתחפש. כן, אבל חיפשת מתחת לנעל שלך? לא חיפשת. תן עכשיו, יכול להיות שאם מסבירים לך, אתה רואה, מצאתי פה את האור, וואה, עכשיו אני יכול למצוא עוד הרבה דברים. מה שאני מנסה להגיד, שבאופן יחסי, מה שקורה אצלו, זה שכשהוא נולד, הוא חשב שזה אפשרי, כמו כל ילד, אתה עוד לא פגשת את הילד שכשנולד לא שאל למה. תמיד שאל למה מתישהו, ואז אמרו לו, אין תשובה, אל תשאל, ואז הוא הפסיק לשאול למה. זה כולם עוברים את אותו תהליך. ואז הוא ניסה ולא הצליח, וניסה ולא הצליח, וכו' וכו'. עכשיו, מה האמת? שהוא, בגלל שהרבה פעמים הוא ניסה ולא הצליח, אז הוא אומר, עזוב, אין אפשרות, חבל, בוא, עזוב, למה לי לשגע את עצמי, מה, אני משוגע, תחיל להציק לעצמי, בוא נגיד, אין אפשרות, נקדם קדימה וזהו. מה האמת? שזה נכון, עובד מסוים. אלא מה? אם זה יהיה חשוב לך יותר, פלוס, אם אתה תראה שיש לך יותר הצלחות בלהבין דברים שלא הבנת עד כה, זה מגדיל את הסיכוי שאתה פתאום, תגיד, רגע, אולי אני יכול להבין עוד משהו, אולי יש לי עוד איזה נקודה להבין אותה. כל פעם מנסים עוד טיפה. גם אתה, השאיפות העסקיות שלך, נגיד שהגעת לאיזה מקום בחיים. בהתחלה אתה חשבת שתגיע לזה? לא, אתה התחלת בקטן, ופתאום אתה, אולי אני אשדרג עוד משהו, אולי אני אעשה עוד משהו, אולי אני אעשה... נכון או לא נכון? לא ביום אחד, אם הייתי אומר לך ביום הראשון איך שהתחלת את הקריירה, יבוא יום שאתה תנהל זה וזה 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 וזה, היית אומר, מה הוא מדבר בכלל? באופן יחסי, לא שזה, אבל תבין, אז איך הגעת לזה? כי כל פעם אמרת, אולי אני אקנה עוד רכב, אולי אני אביא עוד עובד, אולי אני אעשה עוד משהו, נכון? כל פעם עוד קצת, ופתאום מצאת את עצמך באיזה מקום גדול. ומפה יש לך גם שאיפות למעלה. כל הזמן יש לך שאיפות, נכון? תבין, אבל ככה זה עובד, כל פעם אתה רוצה עוד משהו. בקיצור, נחזור לנקודת ההתחלה. אם מישהו שואל שאלה, הוא רוצה תשובה, נתאים לו תשובה. השאלה מה קורה כשהוא אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת, אולטימטיבית, לא יודע מה. שדרך אגב, אפשר להגיד שזה גאווה. מה אתה מחפה תשובה מוחלטת וכו' וכו'. צד שני, אז מה אם זה גאווה? אתה אומר, אז מה, אני רוצה תשובה מוחלטת, למרות שזה גאווה. מצד שלישי, אולי זה בכלל לא גאווה, אולי להגיד, אני לא יכול, זה גאווה. מי אתה שתחליט שאתה לא יכול, אולי אתה כן יכול ואתה לא יודע. בשורה התחתונה, הכל תלוי כמה אתה רוצה, וכמה אתה מוכן לתת איזה צ'אנס, וכמה עד כה גילית שיש לך יכולות. ככל שאתה רוצה יותר משהו, פלוס אתה חושב שאתה יכול להשיג אותו, ככה אתה תרצה אותו יותר. יש שני דברים שגורמים לבן אדם לא לרצות משהו. או שהוא חושב שזה לא אפשרי, או שהוא לא רוצה את זה מספיק. זה שני הדברים. נגיד שיש מישהו שיש לו דעה מסוימת, והוא אומר אין אפשרות, ואתה רוצה לשנות את דעתו, אתה צריך לבדוק או שהוא חושב שזה לא אפשרי, או שהוא לא רוצה את זה. ככל שהוא ירצה את זה יותר, פלוס יחשוב שזה יותר אפשרי, ככה הוא ילך לכיוון של זה יותר. אצלך אני מניח שאתה מאוד רוצה את זה, אבל אתה גם לא יותר מדי, לא ברמה שאתה בדיכאון, ואם לא תבין אין משמעות לחיים שלך, נכון? זה לא ברמה כזאת. וגם אתה לא יותר מדי חושב שזה אפשרי, כי אפילו דברים יותר פשוטים לא הצלחת למצוא להם תשובה. אז מה האמת? ששני הדברים האלה עוצרים אותך. אם תרצה את זה יותר, פלוס תחשוב שזה אפשרי יותר, ואז גם אם האוכל בא תעבוד, אז אתה תרצה יותר, אז תראה שזה אפשרי. אותך השאלה הזאת מעניינת? שאלת הבריאה לא מעניינת? לא. אוקיי. למה שהיא תעניין אותי? שאלתי. לא יודע. לפעמים כן, לפעמים לא. זו תשובה יותר מדויקת. הייתכן? הייתכן?
כן. יכול להיות שאתה גם בדרך לנקודה שבה, תראה, לפעמים כן, לפעמים לא, מעידים על איזשהו חוסר עיצוב. מעידים בעיני מי? בעיניי. אוקיי. לא יודע. אם לפעמים השאלה הזאת מבצבצת אצלך ולפעמים לא, סביר מאוד להניח שבעיניי זה משהו שמה. למי זה סביר? לי, סליח. אני אלמד. סביר מאוד. לא, אתה כל כך בטוח, בתור אחד שלא יודע כלום, אתה מאוד בטוח בעצמך. לא, סליחה. ממש לא. אני לא בטוח בעצמי בכלום. לא, אתה מדבר בוודאות, על אחרים, סביר לי להניח. אני יוצא מנקודת הנחה והבנה. שברגע שאתה אומר שלפעמים זה מעסיק אותך ולפעמים זה לא מעסיק אותך, זה פחות, משהו בך, בנקודה הזאת, לא סגור, או בגלל שאתה במקום שלי... מה זאת אומרת לא סגור? לא סגור בעניין אם אתה רוצה לדעת את סוד הבריאה, כן או לא. את משמעות הבריאה, כן או לא. תקן אותי אם אני טועה. אתה לא טועה. אני לא טועה. לא. משהו שם עוד לא מעוצב. למה לא מעוצב? אולי מעוצב ככה. זה סוג של עיצוב. אולי זה העיצוב. אבל זה סוג של עיצוב שמעיד על איזושהי תנודתיות במחשבה ובהרגשה. אוקיי, ומה הבעיה? אין סתם. אוקיי, וזה בעיה תנודתיות בהרגשה ובמחשבה. זה העיצוב המקורי של היצרן. מראש עיצבו את זה שהוא יהיה תנודתיות במחשבה. אוי ואבוי לנו, אם לא הייתה לנו את האפשרות הזאת. לא, זה אפשרות מעוצבת, ככה עשו מלכתחילה. מצוין. אפילו במידה מסוימת מענה. אוקיי. ברגע, אולי, שתתעצם, שיתעצם, עם יוד, בך הרצון לקבל תשובה, נגיד ו... אתה תדע את הדרך? כן. וואלה. למה לא? אני אפילו מסביר אותה. וסביר מאוד להניח גם שאתה מאמין ביכולת שלך להגיע לנקודה שבה אתה מבין את משמעות הבריאה? למה אני צריך להאמין בזה? זה הגיוני. אני חושב שצריכה להתקיים אמונה חזקה במקביל לשאפתנות, רצון, מוטיבציה, יכולת. או טיפשות. בדרך לשם אתה צריך לגייס את כל הקולות שבתוכך, את כל מה שמייצר תנועה קדימה, בדרך לקבלת תשובה כזאת. זה לא יהיה, לא יהיה בלי 100%. אוקיי, למה לא? אלא אם כן, בסוף תגלה שזה משהו פה בפינה. אז כולם חשבו שזה כזה גדול פתאום. באופן יחסי, באופן יחסי, אתה בן אדם שיותר קל לו להיכנע. זה ההבדל. אני? כן. טעית. טעיתי? לגמרי. במה תהיתי? אני כזה. במה תהיתי? אני לא נכנע. אני אמרתי שאתה... מה זה לא נכנע?